סיירתי היום במרחב רפיח, פגשתי את המפקדים ואת הלוחמים שעוסקים בלחימה. ואני רוצה להזכיר לכולנו את הדברים באופן ברור. ממרחב רפיח יצאו הרוצחים שהלכו לסופה, לחולית, וניסו לפגוע ביתד, ביבול, בנווה ובמקומות נוספים. אנחנו פוגעים והורגים את מי שרצח את הילדים שלנו. את זה צריך לזכור היטב. ולכן הוריתי אתמול את צה"ל להיכנס אל מרחב רפיח, לתפוס את המעבר ולבצע את משימותיו. הפעולה הזאת תימשך עד אשר נחסל את חמאס במרחב רפיח ובמרחב הרצועה כולה, או עד אשר יחזור החטוף הראשון. אנחנו מוכנים לפשרות על מנת להביא חטופים. אבל אם לא תהיה את האפשרות הזאת, נלך ונעמיק את הפעולה. זה יקרה בכל רחבי הרצועה. בדרומה, במרכזה ובצפונה, אנחנו יודעים שחמאס מבין רק כוח.